אמא, למה את עצובה? אני לא עצובה, חיים שלי, אני פשוט קצת מודאגת. את דואגת לאבא? כן, אבל אני דואגת גם לנו. כשיואב יצא למילואים, אמרתי לו שזה לא רק בשבילי או בשביל מיקה. זה בשביל כל העם, בשביל המדינה שלנו. אני יודעת כמה חשוב שהוא ינצח את המלחמה הזאת של כולנו. אבל חשוב שתזכרו, יש עוד אלפי משפחות, אימהות, ילדים, שמחכה להם עוד מלחמה קשה בבית. מלחמת חרבות ברזל הכניסה אלפי משפחות למשבר כלכלי עמוק. בשבילן זו מלחמת חובות ברזל. ביניהן משפחות מפונות, משפחות שכולות, משפחות הפצועים, משפחות שורדי הנובה ומשפחות המילואימניקים. עזרו להן לנצח את המצוקה הכלכלית. תרמו לעמותת פעמונים שתומכת, מלווה ומובילה אותן להבראה כלכלית. לתרומות, כנסו לפעמונים.org.